שלום וברוכים הבאים לשיעור הגיטרה של צלילי מיתר. אני ארנון רוזן, ועכשיו אנחנו נלמד את צליל מכוון של יצחק קלפטר. שיר מצוין להתחיל להרחיב קצת את מאגר האקורדים, קצת מעבר ל-AM, F, G, EM וכל מיני כאלה. יש פה כמה אקורדים שהם יותר אקורדים חדשים, לא נקרא להם קשים, הם לא קשים יותר, הם פשוט אקורדים אחרים, אוקיי? עם עוד צבעים. אז יש לנו מתחיל ב-AM, ככה יש לנו B חצי מוקטן, אוקיי? שימו לב, B חצי מוקטן, נשים אותו ככה. אצבע שנייה על מיתר חמישי בית שני, אצבע שנייה על מיתר חמישי בית שני, אצבע ראשונה על מיתר ראשון בית ראשון, אצבע שלישית על מיתר שלישי בית שני, והזרת על מיתר שני בית שלישי. אוקיי? זה בעצם הצורה של DM, נכון? עם אצבעות אחרות, כמו DM, באצבעות האלה, אני משאיר את האצבע הזאת פנויה, ולוחץ במיתר חמישי בית שני. וזה בי חצי מוקטן. עוד שם שלו, שתראו אותו כתוב, זה BM7 במול 5. בי מינור 7 במול 5. אוקיי? ואנחנו עושים אותו ככה. תרגלו קצת מעבר בין AM לבי חצי מוקטן. פה אצלנו אנחנו כותבים אותו, את האות B, ולידה עיגול וקו חצוי, אוקיי? זה הדרך הכי קצרה לכתוב את זה. זה נקרא B חצי מוקטן, או באנגלית half diminish. אוקיי? AM ל-B חצי מוקטן, עברנו כמה פעמים. C major 7, שם מפוצץ, אקורד, מה זה פשוט? זה כמו C, בלי האצבע הזאת. נשמע אקורד חללי כזה, פתוח מאוד, מאוד מעניין. אחרי זה יש לנו F. יש לנו DM7, okay, DM7 זה כמו אקורד F, לא F עם חסימה, F פתוח. אני חוסם גם את מיתר, גם את מיתר ראשון וגם את שני בבית ראשון, ביחד. ואני פשוט מוריד את אצבע שלישית. זה DM7, G, C רגיל, ועוד פעם B חצי מוקטן. אחר כך יש לנו DM7, E, AM, B חצי מוקטן. בואו נעשה את הפתיחה, כל אקורד פעמיים, אחרי זה כמובן אחרי שתרגלתם מעבר בין הצורות הפחות מוכרות, בין AM ל-B חצי מוקטן הייתי עובר, בין B חצי מוקטן ל-C major 7, מעברים האלה הם קצת יותר מורכבים, לעשות את זה כמה פעמים, כנה לגבי F, F ל-DM7 זה מעבר קל, F זה ככה, DM7 זה פשוט להוריד את האצבע השלישית, בין C לבי חצי מוקטן, גם הייתי עובר כמה פעמים רק להרגיל את האצבעות, ואפשר לצאת לדרך. אנחנו עכשיו בפתיחה. מתחילים ב-AM, הקצב שלנו כזה. 1, 2, 3, 4, AM. 1, 2, עוברים לבי חצי מוקטן. עוברים ל-C major 7. ל-F. את האצבע הזאת, זה DM7, עוברים ל-G, עוברים ל-C, ועוד פעם בי חצי מוקטן. סימן חזרה שהולך אותנו להתחלה, AM, בי חצי מוקטן, C major 7, ל-F, DM7, סליחה, עכשיו היינו פה שער ראשון, אוקיי? קופצים לשער שני, שזה אומר שורה מתחת, ל-DM7, ל-E, ל-AM, מה-AM עוברים ל-B חצי מוקטן. זאת בעצם הפתיחה. נה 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 בבית יש לנו מאוד דומה לפתיחה, חוץ מבעצם שבשער השני בבית יש לנו DM ל-E4, אוקיי, אתם יודעים
4, אצבע שנייה על, על מיתר חמישי בית שני, אצבע שלישית על מיתר שלישי בית שני, הבאס הוא E כמובן, כי זה E, 4, ואז יש לנו EM, מוכר, ול-A. אוקיי? אז פה אני לא עובר על הבית, אין פה מה לעבור על הבית, הוא ממש כמו הפתיחה, רק שבסוף יש לנו פה DM7, ל-E4, ל-EM, ל-A. אוקיי, בוא נעשה פעם את המעבר הזה, את השער שני בבית, זאת אומרת מה-DM ל-E4, ל-EM, ל-A, 1 and 2, תכינו על DM7, 1 and 2, and 3 and 4, and DM7, E4, EM, A. אוקיי, וזה היה הבית. תרגלו את הבית, רגע, באותה צורה כמו שעשינו קודם. ואז אנחנו עוברים לפזמון, אקורד חדש, D major 7, שם מפוצץ ואקורד קל יחסית. אוקיי, זאת אומרת, אני לוחץ פה על מיתר שלישי בית שני, מיתר שני בית שני, מיתר ראשון בית שני. אוקיי, אני יכול לעשות את זה עם אצבע אחת, לעזר. אוקיי, הבאס שלי, אם האקורד מתחיל בעוד D, איזה באס? בדיוק, הבאס שלי הוא D. אוקיי, מיתר 4 פתוח. אפשר לעשות אותו גם ככה, עם שלושה אצבעות, כל אחד מה שיותר נוח לו. אוקיי, זה גם הכנה מעולה לחסימות, לברה. אוקיי, לעשות את האקורד הזה. אחרי D major 7 יש לי C דיאז מינור, אוקיי? זה אנחנו זוכרים CM, נכון? זה פה. דיאז זה אומר, קח את CM אחד קדימה, אוקיי? זה מה שזה אומר, סימן דיאז. שהוא מוכר לנו גם כסולמית מהטלפון, במוזיקה הוא נקרא דיאז. דיאז אומר, חצי טון קדימה, או בית אחד קדימה. תיקח את האקורד שאתה רואה, קח אותו בית קדימה, אוקיי? אז זה C דיאז מינור. C דיאז M. הבאס שלנו כמובן הוא מיתר 5, כי זאת צורה של AM, והבאס של AM זה מיתר 5, אז גם בחסימה זה יהיה מיתר 5. יש לנו C major 7 שוב פעם. אז יש לנו BM, אוקיי? איפה נמצא הצליל B פה? זה הצליל A, פתוח. זה הצליל B במול, וזה הצליל B. צ'אק, עושה חסימה פה על B, אוקיי? ומוסיף לפה את הצורה של AM. למה את הצורה של AM? בגלל שצורה של AM זה מיתר חמישי, ואני בדקתי צלילים לפי מיתר חמישי עכשיו. אז זה אקורד BM. המעבר הזה הולך ככה. בוא נעשה מ-D major 7. כשאצבע גן מלב לב, זה לא כואב, עובר ל-CM, CDSM, שזה בית רביעי, צורה של AM. להתאהב, עובר ל-C major 7, C בלי אצבע ראשונה, לכן, אז הוא עובר ל-BM, צורה של AM, בבית שני, ואז ל-B חצי מוקטן, ואז ל-E. אוקיי, בוא נעשה את כל המהלך הזה. עכשיו בוא נעשה אותו עם ספירות של 4, אוקיי? זאת אומרת, כל תיבה, 4 פריטות. יש לנו בעצם D major 7 עכשיו 6 פעמים, בגלל שבתיבה הראשונה יש לנו 4 פעמים, ויש לנו עוד חצי תיבה אחרי זה, שיש אותו עוד פעמיים, אוקיי? 1, 2, 3, D major 7, ו... חץ בגן, מלב לב, עוד פעמיים, זה לא כואב. ואז המעבר הזה קצת לוקח זמן בהתחלה, ל-C דיאז מינור, שזה בית רביעי, צורה של AM, עושים אותו פעמיים. C major 7, 1, 2, BM, צורה של AM, בבית שני. אוקיי, ואז B חצי מוקטן, ו-E. אוקיי, כדאי לתרגל את המעבר בין כל צורה לצורה שלא מוכרת לכם, שקשה לעבור עם האצבעות, לתרגל אותה מול הטלוויזיה, משהו שלא דורש ריכוז, פשוט להעביר את הצורות הרבה, זה יפתור את העניין של הזרימה של השיר הזה, אוקיי? של הנגינה בהמשכיות. עכשיו, אחרי שעשינו את זה, עברנו על כל השיר לפי התיבות, אנחנו עוברים לפריטה. הפריטה שלנו היא ביד ימין כמובן, משתמשים רק באגודל, שזה האות P, אני מזכיר לכם, באצבע, שזה האות I, ובאות M. אז
הזאת, אוקיי? תנועה לא יפה, אבל זאת האצבע M, ככה זה גם טוב לזכור אותה. P-I-M, P-I-M. ה-P, התפקיד שלו הוא הבאס, אוקיי? זאת אומרת, אם האקורד שלנו הוא AM, האגודל פורט על מיתר 5. אם האקורד שלנו הוא B, חצי מוקטן, גם הבאס מיתר 5. C, מייג'ר 7, באס מיתר 5. F, הבאס יהיה מיתר 4, אוקיי? נכון שאם הצורה של F שאנחנו עושים היא כזאת, היא הבאס יהיה מיתר 6, אבל בשיר הזה אנחנו לא עושים את ה-F עם החסימה, אנחנו עושים את ה-F הפתוח. אז הבאס שלנו יהיה מיתר 4. אוקיי? והאצבעות I ו-M, I ו-M, M עושות את מיתר 3 ו-2. אצבע I על מיתר 3, אוקיי? ואצבע M על מיתר 2. כל השיר, אוקיי? אז בואו נתחיל מאקורד AM. אקורד AM, הבאס שלו הוא מיתר, נכון, מיתר 5, ואנחנו עושים באס, ואז מיתר שלישי, מיתר שני, וחוזרים לשלישי, אוקיי? ואז אנחנו עוברים לבי חצי מוקטן. עושים אותו דבר, הבאס שלנו עדיין מיתר חמישי, האגודל עדיין פורט על מיתר חמישי, והאצבע עדיין על מיתר שלישי, והאמה עדיין על מיתר שני. אותו דבר על בי חצי מוקטן. C major 7, אותו דבר. F, עוברים לבס 4, אוקיי? ועדיין שני האצבעות האלה על מיתר 3 ו-2. עוברים ל-DM 7, מה הבס של D? מיתר 4 בטוח. על G, שתי האצבעות האלה לאותם מיתרים, ורק האגודל עוברת למיתר 6. ול-C, רגיל, לא מייג'ר 7, ול-B חצי מוקטן שוב. אוקיי? אחרי שתרגלנו את כל השיר בצורה הזאת, אפשר לעבור לנגן ממש את השיר. מההתחלה, 1 ו-2 ו-3 ו-4. בשורה השנייה עכשיו. E ל-AM ל-B חצי מוקטן ואני מתחיל בית. בואי הנה, בואי לכאן, אני שולח לך צליל מכוון. אחרי שנים של חוסר ודאות הבית. ורת לבבות קטנה, נה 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 נה. עובר לשער שני, DM 7, זו סיבה, נה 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 נה. EM, קצת ביבלתי עם המילים, אבל לא נורא, הסדר של האקורדים הוא נכון. עובר לפזמון, ל-D major 7, כשעץ בגן מלב לב. עוד פעם D. לא כואב, עובר ל-C, C, D, S, מינור, ו-C, major 7, חוזר לפריטה, B, M, ו-B, חצי מוקטן, ל-E, חוזר לבית, בואי הנה אל המילים, אל הקצב, אל הצלילים. שיבוש המילים, האקורדים נכונים, תמשיכו, חוזר לתחילת הבית. נה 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 נה
אוקיי? כך הלאה. בדף כתוב לכם גם את הסדר של השיר, אוקיי? יש לנו מעבר פתיחה, אחר כך בית, אחר כך פזמון, אחר כך עוד פעם בית, אחר כך בית ששרים בו לה לה לה, אחר כך פתיחה מעבר, כפול 4 פעמים. השיר ביוטיוב של יצחק קלפטר הוא בדיוק באותו סולם, זה בדיוק אותם אקורדים ובדיוק אותה פריטה. בנוסף יש פה עוד גיטרה שעושה עוד תפקיד, אם זה מעניין אתכם, אז זה איזושהי פריטה חופשית לא קבועה, ש... פריטה מאוד יפה כזאת, זה נורא יפה עם שתי גיטרות עושות את זה, אם אחת עושה את זה ואחת עושה, אוקיי? בהצלחה.